תן את החוגר, תן את הידיים. תן את החוגר, לא תהיה. נו, צלמי כבר מה תראה את החדש אבל, באמא שלך, תראה את החדש. רגע, זה שחוגר שלך 3 שנים? כן. לא, כן. חידשת אותו, בדיוק. חידשתי אותו, כן. נו! מה נו זה? נו! קולולולוש! כפיים, דניאל, כפיים! זה משתתף. זה שלך, זה שלי. מה, זהו? מה, אני משוחרר? לא, חכה. מה לא סופר, אחי? אפשר לא לספור, תגיד לי, אתה רציני. אני כבר סתם פה באמא שלי. סתם פה, דני דשא. בוא, תאכל לי משהו, מתן. אח שלי, שיהיה לך הרבה בהצלחה. אבל מה יהיה עם בית"ר? עם בית"ר, עזוב את בית"ר, הפועל פתח תקווה, לא? הפועל פתח תקווה. לא, זה לא נכון שמישהו נגע לי בזה. לא, זה לא נכון. קלמרי. כן, מה אתה רוצה? ניי ניי ניי. אה? אין עכשיו לבד.